היום זה בדיוק שנתיים לזה שאני משדר ועורך את חדשות ספורט ביוטיוב. חדשות ספורט יום ראשון 9 באפריל. היום בשעה 9 בערב, שידור ספורט 5, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה. השנה במפגשי הליגה בין הקבוצות, בסיבוב הראשון ניצחה מכבי חיפה 2-0 בחוץ את מכבי תל אביב, משערים של אלירן עטר וגל מאחר. בסיבוב השני בסמי עופר בחיפה, נפרדו מכבי חיפה ומכבי תל אביב בשוויון 2-2. אז כאמור היום שעה 9 בערב שידור ספורט 5 מכבי תל אביב מול מכבי חיפה. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור ה-29 בליגת העל שימשיך היום, מכבי פתח תקווה מול הפועל באר שבע ומועדון ספורט אשדוד מול עירוני קריית שמונה. אתמול במחזור ה-29 בליגת העל שהתחיל אתמול ניצחה ביתר ירושלים 3-0 את בני סכנין. לביתר ירושלים כבשו איתי שכטר בפנדל דקה 52, אריק סאבו דקה 67, עידן ורד דקה 82. אתמול הפסידה הפועל רעננה 0-2 להפועל אשקלון. אתמול נפרדו הפועל חיפה והפועל תל אביב בשוויון 3-3, להפועל חיפה כבשו בהיה דקה 6, פלקוצ'נקו דקה 43 וללה דקה 78, להפועל תל אביב כבשו עומרי אלטמן, צ'יבויקה ושחר הירש דקות 16:29:83 בהתאמה. כמו כן אתמול ניצחה בני יהודה, 1-0 את הפועל כפר סבא. כאמור בני יהודה ניצחה אתמול 1-0 את הפועל כפר סבא משער של גלבן בדקה ה-55. כאמור אתמול הפועל רעננה הפסידה 0-2 להפועל אשקלון. וזאת תחתית ליגת העל. במקום ה-12 הפועל אשקלון 25 נקודות. מתחת לקו האדום מקום 13 הפועל תל אביב 24 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה מקום 14 הפועל כפר סבא 22 נקודות. כדורגל ליגה סינית, אתמול בדרבי של גוואנג'ו, גוואנג'ו אברגרנד וגוונג'ו RP, קבוצתו של ערן זהבי, נפרדו בשוויון 2-2. ערן זהבי כבש פנדל. כדורגל ליגה ספרדית, אתמול בליגה הספרדית נפרדו אתלטיקו מדריד וריאל מדריד בשוויון 1-1 במשחק החוץ של אתלטיקו מדריד. ריאל מדריד עלתה במשחק הביתי של ריאל מדריד, עלתה ליתרון 1-0 משער של פפה דקה 52. גריזמן ישבה בדקה ה-85. אתמול בליגה הספרדית ניצחה מלגה 2-0 את ברצלונה, נעימה רוחק במחצית השנייה. וזאת צמרת טבלת הליגה הספרדית. במקום הראשון, ריאל מדריד 72 נקודות ומשחק חסר. שנייה ברצלונה 69 נקודות. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל. אתמול ניצחה מכבי אשדוד את הפועל ירושלים 92-74. אני חוזר, אתמול מכבי אשדוד ניצחה את הפועל ירושלים 92-74. והיום בליגה הישראלית בכדורסל בשעה 20:07 בערב, מכבי תל אביב מול הפועל אילת, שידור ספורט 5. במשחקים נוספים שיהיו היום בליגה הישראלית בכדורסל, מכבי ראשון לציון מול מכבי קריית גת, גלבוע גליל מול מכבי חיפה, והפועל תל אביב מול עירוני נהריה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות וחג שמח.